مرحبا، انا نيفين من افنات نيفين سيارات لنتسخ. بتمنى لكل فرق كدور رجل في الداري وعسفيا بهتسلخة. بتمنى في هاي المناسبات تزوروا محلاتنا وتهنوا من كل المفتعين الموجودة في الدكان. في كل هذا الشهر، اخر نهاية هذا الشهر، عندنا كثير مفتعين اللي كده يجيوا وتشوفوا. محلنا متواجد على شارع الرئيسي حد بنك وعلين في دارة الكرمل. المحل مفتوح من الساعة 10 الصبح لساعة 9 في الليل. اهلا وسهلا في الجميع. קניון הרהיטים והחשמל חלבי מותקל מכיל קבוצת מכבי דלת אל-כרמל. הצלחה במשחק. תחנת לב העוקב מאחלת בהצלחה למכבי דליה ושנצחו את הפועל חדרה. בעוקב נסעת, בלב העוקב זכית. נזמי חלבי, אתה מגיע היום למשחק של מכבי היום את השבוע, למה בעצם? זה פעם ראשונה אולי שאתה מגיע? פעם ראשונה, הרבה שנים לא הייתי במגרש. מזג אוויר יפה, באתי לראות משחק כדורגל. מה קרה? מה כאילו הדחף הפנימי שלך? מה? אני אדם שאוהב כדורגל, ובגלל זה באתי להסתכל על כדורגל. לא, הכל בסדר עד עכשיו? בסדר גמור, עוד לא התחלנו. שמעת פעם על מכבי? שמעתי. נו, מה שמעת? שמכבי, עוד קבוצה בדליה. וואי, עוד קבוצה בדליה, זהו. זה מילה קשה. אין שום קשה, למה קשה? מה זה עוד? נו. זה הושקע בקבוצה הזאת, לא יודע כמה אמרו. לא חשוב הכסף, העיקר שזה ספורט, ולמען הספורט צריך להשקיע. טוב, הלב שלך, אתה במכבי או בהפועל? אני גם וגם, שניהם. אז עכשיו תגיע כל פעם? לא, מתי שיהיה זמן. יש איזה מסר שאתה רוצה להגיד לנו אותו? שכולם יחשבו שזה בסך הכל ספורט. יש מפסיד ויש מנצח. לא צריך לקחת את הדברים מחוץ לכדורגל. מאמן הפועל דליה פייד חסון, יושב ראש קבוצת הפועל דליה רדואן. נו, אתם רואים את המשחק היום באמצע השבוע, נו, מה התרשמות? כאילו, מבחינתנו אנחנו חייבים לראות את המשחק. אנחנו, אתה יודע, עוקבים אחרי כל משחק בליגה. מבחינתנו טוב שמכבי מנצחת. זה גם יכול לתת לנו עוד אוויר. יש, כמובן, אני אישית לא אוהב לשחק באמצע השבוע, כי אתה רואה, אין אווירה, אין מתח, אין קהל, כולם בעבודה, כך שזה מיותר, אבל אין מה לעשות, אנחנו חיים את זה גם. טוב, אחרי הניצחון בשבת אתה רגוע אחרי? אני רגוע עד המשחק הבא. כל פעם שיש לי משחק אני לא רגוע, אני רוצה להישאר בליגה כמה שיותר מהר. וזה לא סוד, ואתה יודע, אנחנו מתעסקים עם קבוצה, עם הרבה תנאים שהם מוגבלים בתנאים, אתה יודע, גם אני יושב ראש פה, זה לא קל להתעסק עם הפועל מדאלית אל-כרמל, להפך, אני מפרגן לחבר'ה שהם עושים עבודת קודש והם מנסים להעמיד תמיד את הקבוצה בצורה הכי טובה שיכול להיות. אבל אתה יודע, רגוע, אתה תהיה, מה שאמרתי לך לפני איזה חודש וחצי, בסוף העונה. בסוף העונה שאנחנו נשארים בליגה, אני רגוע, אני מבסוט, אני גם אהיה מאוד מרוצה. רדואן, היה חשוב לך אחרי המשחק נגד אולגה לפרגן לפייד, כאילו... לא, זה לא רק אחרי הניצחון. אתה יודע שאנחנו תמיד תומכים במאמן, וזה חשוב מאוד. אפילו חודש וחצי לא ניצחנו. ואנחנו נתנו לו גב, ואנחנו נמשיך לתת לו גב, כי הוא עושה עבודה נהדרת בהפועל דלית אל-כרמל. לא רק אחרי ניצחון, שיהיה ברור. עכשיו, אחרי, שוחחתי עם סעד, שהוא גם שילם את הכסף, הוא דיבר על כסף שמכבי אם תזכה במקום שני, אולי תקבל מההתאחדות תמיכה, עזרה, של הרבה כסף, אתה מכיר את זה? כן, תמיד יש מקומות למעלה מענקים. שנה שעברה אנחנו קיבלנו 20,000 שקל על מקום שביעי, אבל שנה אין, יש לי מקום ראשון שני, ונדמה לי עד שלישי, משהו כזה. נכון, כל קבוצה שואפת להיות במקום שני, וזו המלחמה שהייתה איתנו עם אולגה ביום שישי, שרצו לנצח את המשחק. הם מדברים על מקום שני. טוב, איך אתם הולכים לשעות גם שנה הבאה, ואתם בטוח תשארו בליגה? איך גיוסים, משאבים? תראה, הפועל דליה תמיד אין לה בעיה. היא... עכשיו גם התחלנו לקבל תקציבים ממרכז הפועל ומתאחדות. וסגרנו כל העניינים שם, יש שם 200,000 שקל, גם שנה הבאה. הקבוצה הזאת חיה על תרומות, זה ידוע. וגם הכנסה מהמשחקים. ואנחנו נשרוד, אל תדאג, הפועל דליה תישאר על המפה. לוגסי לירן, שני שערים חשובים, זה שערים ראשונים שלך בקבוצה הזאת. במשחק קודם שמתי שער נגד ערבה.
זה השלישי. זה השלישי, כן. עכשיו, מאיפה אתה מגיע? בוא ספר לנו. שנה התחלתי בצור שלום. זהו, גדלתי בפועל תל אביב. ומה, כאילו, במקרה הגעת למכבי או ש... לא, טל הביא אותי, הוא הכיר אותי, הביא אותי לפה. וגם אתה? אני 23 עוד מעט, 22. נו, ואתה אוהב את המגרש? אתה אוהב את הכדור? בטח, אוהב, זה כל החיים. מה הרגשה זה להפקיע? זה הרגשה הכי טובה שיש. אבל זה, מכבי עכשיו איבדו תקווה לעלות, לא לעלות. המטרה שלנו לסיים מקום שני, כמה שיותר גבוה. ובעזרת השם שנה הבאה להמשיך עם זה ולסיים מקום ראשון. טוב, כשאתה בא למגזר הלא יהודי, כאילו משחק בקבוצה, זה פעם ראשונה שלך או ש... לא, פעם ראשונה שלי, כן. נו, מה ההרגשה, כאילו, מה... טובה מאוד, נותנים לי הרגשה מצוינת פה. כן? כן. יש איזשהו מסר שאתה רוצה להגיד אותו? אין לי משהו מיוחד. להמשיך להפקיע, אתה אומר, אה? שאתה בא חבורה. רושדין אסדין, יושב ראש מכבי. תשמע, ניצחון גדול, יפה, אבל איפה הבן זוג שלך, וושי? את האמת, וושי בעבודה דיבר איתי היום ב-12 שקשה לו להגיע למשחק. זה, אתה יודע, היום חול, ובסדר גמור. נו, אתם מרוצים מהניצחון הזה היום? כאילו זה... תשמע, כל ניצחון הוא דבר מתוק, הוא דבר שאנחנו אוהבים אותו, ואני מקווה שנמשיך לנצח עד סוף העונה. רושדי, מה אתם מכינים לשנה הבאה? שמע, בינתיים עדיין לא חשבנו מספיק לשנה הבאה. יש זמן. כך לנו עוד, יש לנו עוד חודשיים ומשהו עד לסיום הליגה. אנחנו באמצע הדרך. אני אומר לך שיהיו דברים יפים. עכשיו, אמיר חוזר מאיזשהו כנס בהתאחדות, והוא מבין וגם מסביר לכם שאתם במקום שני תקבלו איזשהו מענק. שמע, זה ברור, גם מקום שני וגם מקום שלישי וגם מקום רביעי, אפילו עד שביעי יש מענקים, אבל כמובן מקום שני זה מענק יותר גדול ויותר שמן, זה 50,000 שקל, וכן, למה לא? למה לא, באמת, נו, המשחק הזה היית נותן למישהו מצטיין היום? שמע, כל הקבוצה היו טובים היום, אין ספק, כולם שחקו טוב וניהו כדור בצורה מצוינת. אתה יודע שקבוצה כמו חדרה היום מחפשת כל נקודה על מנת שיבטיחו את השארותם. אבל תשמע, מכבי דליה משחק את כל משחק בצורה ספורטיבית והוגנת. כל משחק אנחנו רוצים לנצח וכך יהיה. אמיר, ראיתי אותך יושב עם מאמן הפועל וגם עם יושב ראש הנהלת הפועל דליה, ואתה שייך למכבי והלב שלך במכבי, נו, מה הסודות שם? אין שום סוד, הם חברים טובים שלי ואני לא בקו הבריאות היום, אז עדפתי לשבת מול השמש, לא לשבת על הספסל כי מאוד קר למטה, וזהו, הכל בסדר. עכשיו זה לא כיף, כיף או שלא כיף לקיים משחק בזה באמצע השבוע, או שההפך? לא, לא, לא כיף. סוף שבוע זה הכי טוב, הכי טוב גם בשבת, למען הדיוק. אבל יודע, המשחק הופסק בשישי, אז אין ברירה, משחק בשלישי. אנחנו מובילים 2-0, נקווה שנסיים את המשחק בצורה יותר גבוהה. בוא נדבר על המפקיע היום, שהוא חדש יחסית בקבוצה. לוגסי כבר מאמצע ינואר איתנו, הוא כבר מעל חודש. ילד מקסים, בכולה בן 21, פוטנציאל אדיר. והוא רוצה לבוא להוכיח את עצמו וקיבל במה, זה הכל. מה דעתך יהיה עם מכבי? כאילו בהמשך אתם תתארגנו עכשיו לשנה חדשה או ש... זה חלק מההכנות לשנה הבאה, להמשיך לבנות את הקבוצה, לבנות סגל יציב וחזק, ששנה הבאה אולי יהיה לנו אותה מטרות של בתחילת העונה לעלות ליגה. אז עדיף לשמר את הסגל הקיים, נחזק אותו באחד או שניים, שלושה שחקנים. כרגע הקבוצה רצה טוב, אמנם אנחנו לדעתי עברנו שבועיים לא הכי טובים, אבל בכל זאת לא הפסדנו, זה חשוב. נקווה שנסיים את את הליגה כמה שיותר למעלה, אל תשכח שיש מענקים בסוף העונה. כן, אני רוצה לדבר באמת על המענקים. אז היות והייתי בכנס בהתאחדות של ראשי קבוצות ליגה א', דרום וצפון, מקום שני מסיים עם 50,000 שקל בונוס ורישום אגודה בחינם, שזה קרוב בין 10,000 ל-15,000 שקל. וגם הכי חשוב זה מבחינה מנטלית. מבחינה מנטלית, אם אתה מסיים מקום שני, אז לשנה הבאה כבר יש לך יותר פוטנציאל לגמור את הליגה בשנה הבאה בעוד מקום קדימה, וזה יהיה אתגר, וככה זה, ככה אנחנו בונים. שיהיה בהצלחה. תודה חביבי. סעד פחרדין, בכמה מילים על הקבוצה, אתם נראים היום נהדר, מה שלא נראיתם בשבוע שעבר.
כן, אתה רואה, משחקים בלי לחץ, אין לנו מה להפסיד, אנחנו משחקים בשביל הכיף, ואתה יודע שמשחקים משוחרר, הכל הולך, בלי לחץ, בלי שום דבר, ויש לנו קבוצה מצוינת מההתחלה. מצוינת, אבל עכשיו מה, כאילו רק להעביר את הזמן ולגמור את הליגה הזאת? תראה, זה לא להעביר את הזמן, אנחנו רוצים לתפוס את המקום השני, יש שם גם מענק די מכובד מההתאחדות, וגם איך תדע מה יכול לקרות, בינתיים משחקים למשחק למשחק, והמטרה זה לנצח כל משחק, לא משנה מה ונגד מי. אתה מדבר על כסף? זה חשוב לנו לדבר על כסף. נו, מה המצב הכספי של מכבי? המצב בסדר גמור. אנחנו בתזרים, עומדים בתזרים, אין שום בעיה. פה יש עקובים, פה ושם, אבל אנחנו הולכים לפי התזרים, כמו שצריך, ואנחנו נגמור את העונה עם אפס חובות, כמו כל שנה שמכבי רגילה לעשות.